לא נוצר, כי מבחינתכם נוצר, אנחנו כאילו לא, כשמישהו אומר, זה נוצר מכלום, אתה לא חווה את הקונפליקט. זאת אומרת, זה נוצר מכלום. זה נוצר, אין לי מושג איך נוצר. איך אני לא נוצר, זה כרגע, במקום הזה, כל הקוסמוס הזה. כרגע, אתה אומר. ברגע הזה, לא נמצא בשום מקום. זה נתפס לך בראש. לא. כי מקום זה הפך של אין מקום. נכון? זאת אומרת, אז איך זה יכול להיות? נגיד, אם זה באמת נכון שנגיד העולם כמו מחשבה, נגיד שאני יכולה בחלום, אני חובה גם זמן מקום, וזה כאילו זה נפס לי בחלום כמו משה, אבל תכלס זה לא קיים בשום מקום. לא נכון, זה קיים במקום אחר. זה קיים בתוך המחשבה של מי שחושב. אוקיי. אבל בראשון... אבל איך זהו, אז איך נוצר את המחשבה, כאילו איך זה... נו. זאת השאלה, איך נוצר, איך מכלום מוחלט נוצר מחשבה? מכלום, כלום, איך נוצר מחשבה מכלום? אני מוכן לקבל שמישהו נרדם. אבל איך מכלום מוחלט נוצר, נוצר העולם? אבל אם הכלום המוחלט... זה בדיוק מה שאני רוצה לשאול, רציתי להגיד לך לגבי זה. האיך רלוונטי רק אחרי היש והאין, אבל כשהאיש והאין לא נמצאים, אז מה הרלוונטיות של האיך לא הבנתי? עוד פעם. האיך רלוונטי... כרגע אתה הולך ברחוב. שנייה, אני אסביר לך את השאלה. אתה לא תגור לך בחוב, אתה רואה מולך עץ. מה זה עץ? עץ זה מקום, צורה בתוך מקום וזמן. מה זה צורה בתוך מקום וזמן? כלום. אתה אומר לי, איך יכול להיות שזה כלום? אבל הנה עץ. זאת השאלה. לא, זאת לא השאלה. לא, זאת השאלה של האדם ששואל איך. זאת שאלת האיך שכתובה פה. קודם כל, אני מדבר על החוב שאני, אני מדבר על איך תורי. איך תורי זה... עדיין אני רואה איזה נפרד, אתה אומר שדבר על זה גם לגם. אני מדבר על איך התורי עצמו, כשאני שואל איך נוצר מכלום משהו, כשאני... אחרי ההפרדה יש מקום לשאלה, אבל אנחנו שואלים במקום שכבר אין הפרדה, אז איך אנחנו שואלים? עוד פעם, אנחנו שואלים במקום שאין הפרדה? יש לך תאיש בכם. במקום שאין הפרדה מוחלטת, אין שאלה. אין שאלה, אז אני אומר, כאילו מה השאלה? תקשיב, במקום שאין הבדל בין יש להן, אין שאלה. במקום שאנחנו לא אמרנו שאין הבדל, שימו לב עד עכשיו, אנחנו לא אמרנו שאין הבדל בין יש לאין, אנחנו אמרנו שהאין מהווה את היש, הוא ההוויה של יש, לא אמרנו שאין הבדל בין, אמרנו זה ההוויה, וזאת הצורה. לא אמרנו שאין אחד. לא אמרתי שאין אחד. אנחנו בשום שלב, עם כל מה שאמרנו עד עצם הרגע הזה, אנחנו אמרנו שיש הוויה כזאת, יש הוויה יותר פנימית, יש הוויה יותר פנימית, מה שאתה רוצה. אוקיי. אבל זה עדיין נפרד מהמהות, מהצורות. אוקיי. אז איך נוצר צורות? אנחנו אמרנו מלא דברים, אמרנו, אתה יודע, במהות של הכל אין הבדל בין יש להם. סבבה. אז איך זה שפה יש הבדל, בו זמנית? אז זאת השאלה של... שנייה, כי בתודעה... רגע, שנייה. כי בתודעה... למרות שהבנת שאין הבדל בין יש להן, אבל הבנת שאין הבדל בין יש להן במהות. במהות. אבל עדיין אתה חווה הבדל בין המהות לצורה. זה מה שאני אומר, זה התורי שהתכוונתי, לא במקביל. התורי לא תורי. אתה חווה הבדל, אתה אומר, המהות אין הבדל, אבל יש הבדל בינה לבין הצורה. כן, תמשיך, מה את שואלת? השאלה השנייה שאת אומרת שהיא השאלה שצריכה להישאל. שעוד לא קראנו אותה. קראנו, רגע. עוד לא קראנו, עכשיו נקרא, תקרא. והשאלה הנכונה שצריכה להישאל. השאלה הנכונה שצריכה להישאל לי, מה היא האמת? האם באמת היש מתהווה מהאין? זאת אומרת, לפני שאתה שואל איך, קודם כל שואלים אם זה באמת ככה. קודם כל תעשה בי, זה באמת ככה? לפני שאתה רץ להסיק מסקנות, קודם כל תברר אם זה באמת ככה. וכאשר האדם... כאשר האדם מתבונן בדבר... הבנו כאילו, אל תשאל איך זה ככה, תשאל האם זה ככה. כאשר האדם מתבונן בדבר הזה... הוא רואה שבאמת מצד האמת, היש והאין הם אחד. כי מצד אחד, גם היש והנפרדות קיימים, ואין שום דרך להעלים אותם. זאת אומרת, אין שום, מצד אחד יש מציאות עם נפרדות, ואין לך שום דרך להעלים את המציאות. איך שלא אתה סובב, אין לך דרך להעלים. ולמה? כי גם מהיעדר של הנפרדות, בסוגריים, אחדות, אין, גם הוא עצמו מוגדר כנפרד ממנה. ולכן תמיד יש נפרדות, בסוגריים, אחדות, אין זה באמת נפרדות. זה בעצמו נפרדות? זה בעצמו נפרדות, מהנפרדות יש. זאת אומרת, זה אומר לך, אל תנסה לחשוב, זה אומר לך, תקשיב, הנפרדות תמיד קיימת. ואל תנסה לחשוב שאולי היא לא קיימת, כי גם אם תנסה לחשוב שאולי היא לא קיימת, אז בעצם אמרת שיש נפרדות ממנה. זאת אומרת, אם תגיד לא,
מה אתה אומר? אתה אומר שנפרדות תמיד קיימת, אני אגיד לך לא, נפרדות לא תמיד קיימת, אני אגיד לך שיש רק אחדות. אבל גם להגיד שיש רק אחדות, בעצם הפרדת אותו מהנפרדות. אז עדיין יש לנו נפרדות. גם להגיד שאין שום דבר, זה בעצם להגיד שיש שניים. כי אין לנו שום דבר, הוא בהפך לדבר. תמשיך שנייה את הפסקה, וגם מצד שני... גם מצד שני, כל הנפרדות כולה, היא גם אחדות אחת גדולה, שאין בה שום הפרדה בין יש לביניהם. זאת אומרת, מה גילינו? גילינו בעיקרון שיש לנו שתי שכבות של מציאות, שכבה אחת של נפרדות, שכבה אחת של אחדות, שבאחדות זה כאילו אין, הוויה, אחד, ובמהות, ויש לנו שכבה אחת של צורות נפרדות. עכשיו יבוא בן אדם להתחכם, נגיד לא, מי אמר, אולי אין מהות, אז אם אין מהות, זה לא כתוב פה, אבל אם אין מהות, כבר אמרנו, אם אין מהות, אז אין הוא המהות. יבוא בן אדם להגיד לו, אולי אין נפרדות, אז זה אומר לו, תקשיב, אתה לא יכול להתחכם, להעיף את הנפרדות, כי אם תעיף את הנפרדות, אז גם נשארתם נפרדות. כי להגיד שיש רק אין, זה בעצם להגיד שיש משהו שהוא נפרד בנפרדות. שיש גם יש. יש אופציה ויש. Okay. איך שלא צורף את הגלגל, אתה תמיד נפרד, תמיד יש לך שתיים. גם אם תגיד, אתה יודע, אני אגלה לך סוד, אין כלום. אז למה אין כלום? למה לא יש משהו? איך שלא צורב את זה, תמיד יש לך היפך. תמיד יש לך שתיים. בזווי של האחדות, אם אני אמצא באחדות באופן טוטלי, אין לי נפרדות. יש אני לא, אני, לא יכול להבחין בנפרדות. יש לך, יש לך, תקשיב. כי אתה יכול להבדיל בין אחדות, כשאתה באחדות, אתה יודע שאתה באחדות? לא. אז אתה לא באחדות. אני באחדות ואני לא יודע, אבל... אבל לא, אז אולי אתה בנפרדות ואתה לא יודע. וגם בנפרדות אני לא... אולי אתה בנפרדות ואתה לא יודע. לפעמים דבר כזה אחדות ונפרדות, הבנת? כשתהיה במקום שאין הבדל בין אחדות ונפרדות, לא תלך שאלה. אבל אם תגיד, אתה יודע, לפני הבריאה יש רק כלום. אתה יודע, תבינו, יש פה פרדוקס. איך יכול להיות שיש ואין, יבוא מישהו ויאמר, כמו שיש פילוסופיות מסוימות שמנסות לומר, דע לך שמצד האמת הכל אחד. אין עולם. הכל כמו לפני הבריאה. אז אני אומר לו, תקשיב, גם אם תגיד שהכל כמו לפני הבריאה, גם אם תגיד שיש רק הוויה, גם אם תגיד שיש רק הוויה, עדיין אתה בתוך נפרדות. זה מה שאני אומר. אוקיי. אבל בצד שני, ולכן תמיד יש נפרדות. אבל בצד שני, גם תמיד יש לך אחדות. כי אם אתה מעמיק פנימה לתוך המהות, אתה תמיד בסוף מגיע לאחדות. אם אתה מתבונן, אתה תמיד רואה שיש נפרדות, ואם אתה מתבונן, אתה תמיד רואה שיש אחדות. אתה תמיד רואה שיש אחדות, כי כשאתה בודק מה מהות הדבר, אתה בסוף מגיע לדבר של אחד, בלתי פריק, אחד. אבל בו זמנית אתה גם תמיד רואה שיש נפרדות. אתה לא יכול לברוח לא מהנפרדות ולא מהאחדות. ואחרי, הבנו? יש לך הבנה ש-100% שזה כלום ו-100% שזה משהו. 100% שיש הבדל בין כיסא לשולחן, 100% ששניהם נמצאים בשום מקום ואין הבדל ביניהם. איך יכול להיות? הנה יכול להיות. אתה 100% בטוח, הנה שולחן. הנה, אין שולחן, 100% יש הבדל בין זה לזה, 100%, ואם אין הבדל בין זה לזה, אז 100% יש הבדל בין משהו למשהו, אבל 100% שאין הבדל בין שום דבר לשום דבר. בשכל. במקום שהגדרנו, נקרא לזה שורש רגע של הכל, אין אופציות, אין פוטנציאלים, יש אחדות גמורה, יש שווה אין וכו', אין הפכים, נכון? אני מגדירה נכון? אוקיי, אני לא מבינה איך היה מקום כזה. לא איך היה, אוקיי, איך היה? אני בכוונה... טוב, טוב, איך, כן. פשוטה, יש עכשיו מקום אחר. שהמקום האחר עכשיו פתאום יש לו פוטנציאלים. זאת השאלה, שאלה איך. נכון? זאת שאלה איך. אבל פה כתוב, אבל פה כתוב משהו אחר. פה כתוב שבמקום לשאול איך זה ככה, תשאלי האם זה ככה. לפני איך זה ככה, חכי לרוצים של זה. הגדרנו פה ש... אני אמרתי ש... אני עניתי פה תשובה לשאלה איך? לא, לא, אתה לא מבין אותי. השאלה שלך פה, האם באמת היש מתאווה מהאין? כן. והתשובה לזה פה... כן. היא שהיש והאין זה אותו דבר. לא. לא כתוב שזה. אבל לא הבנתי את התשובה. לא כתוב שיש והאין זה אותו דבר. את חשבת שזה מה שאני אומר, לא כתוב. היש והאין הם אחד. אחד הכוונה מחוברים, לא אחד אחד. אוקיי. כתוב שגם כי מצד היש והאין הם אחד,
כי מצד אחד גם היש והנפרדות קיימים, אין דרך להעלים אותם, ומצד שני כל הנפרדות כולה גם היא אחדות אחת, יש גם יש וגם אין. עוד לא הגענו לזה שהם אחד אחד. חכי רגע, חכי. אבל התשובה פה עונה האם על הסדר יש... תקשיבי, חכי, שנייה. אני אתאים את התשובה שלי להמשך של הטקסט. אני אבדוק, אם זה לא כתוב בטקסט, אני אסביר לך את זה עכשיו, אם זה כתוב, אסביר לך את זה עכשיו. ואחרי שמתאמן... רגע, שנייה, בוא נראה. כן, לחישות. טוב, בואי תסתכלי. כן, מה את שואלת? מה שאלו עוד פעם? אז אני כן, אז בוא עכשיו נגיד הפוך. בוא נגיד שהמחברת כמובן להגיד שיש בין זה אחד. עכשיו תסתכלי, תתרכזי. פה יש כאילו דילוג מסוים. בסדר? בסדר, שנייה, חכי. לא דילוג. מה זאת אומרת דילוג? הכוונה היא שזה לא מוסבר עד הסוף. כי זה הוסבר בפרקים אחרים, וכשכתבתי את זה, חשבתי שאני כותב את זה פה, שכחתי שזה כתוב פרקים אחרים. תראי, הנושא פשוט. בסופו של תהליך, אנחנו כאילו עכשיו נמצאים על שתי רמות, אוקיי? נמצאים על שתי רמות. בסדר? רמה של נפרדות ורמה של אחדות. אנחנו מסכימים? יפה. בוא תקרא עוד איזה פסקה. עכשיו, הרעיון הוא שיש לנו מהות וצורה, נכון? אבל מה כתוב בטקסט? כתוב, כאשר האדם מתבונן בדבר הזה. תקרא עוד פסקה, תראי מה כתוב תכף. ואחרי שמתעמת ומתברף לאדם העניין הזה, שבאמת היש והאין הם בכלל אישות אחת ממש, עכשיו התשובה לשאלה של איך זה יכול להיות היא פשוטה. כי על האדם לשאול את עצמו ולנסות להבין את השאלה של עצמו. ועל האדם לשאול את עצמו למה הוא עצמו לא מבין איך זה יכול להיות. תמשיך. והאדם יראה שהוא לא מבין איך זה יכול להיות, כי התפיסה האישית שלו היא מבדילה בין היש לבין האין. ואם וכאשר מתעמת אצל האדם שהיש והאין הם אחד, אם אלא האדם יכול להבין מכך שהתפיסה האישית שלו שמבדילה בין דבר להיפוכו היא לא מוחלטת, אלא היא עצמה רק אפשרות בלבד. יש פרספקטיבה אחרת שבה היש והאין הם אחד ממש. התשובה לשאלה, איך זה יכול להיות שהיש ואין הם אחד, היא שאכן זה יכול להיות שאין, יכול להיות ושאין שום סיבה שזה לא יכול להיות. ועל האדם להבין שבמקום לשאול איך זה יכול להיות, עליו להבין שמצד האמת לא רק שזה יכול להיות, אלא שזה באמת כך. ושהסיבה שהוא לא מבין את הדבר הזה בשלמות, היא רק משום שהוא עצמו מבדיל בין היש לבין האין. שזה כמובן לא מגביל בשום צורה את המציאות עצמה, שתהיה באחדות של כל ההפכים. קרא עוד אחד. ונמצא אם כן, כי השאלה היא התשובה. כי שורש כל השאלות הוא החיבור של היש והאין לישות אחת.